גבי, החבר שלי, הילד מבית שען שחלם על אלוויס בנשוויל, היה קרוב להגשים את החלום שלו. ג'וליאן קזבלנקס מהסטרוקס הזמין את צ'רלי לטור משותף ועניין אותו בחוזה הקלטות. ארי פולמן לקח אותו להקליט מוזיקה על הסרט ההוליוודי הראשון שלו, ואפילו הפך אותו לדמות. 17 בנובמבר 2014. טפו טפו, עתיד לחתום על חוזה ממש בקרוב בחברת הקליטים של ג'וליאן קזבלנקס, הוא כתב לאחותו. סוכן תרבות חזרנו, שמו היה גבי אבודראם. הוא שינה את שמו לצ'רלי מגירה. הוא הריץ את אלוויס פרסלי, חלם לכבוש את העולם עם הגיטרה שלו. הילד שנולד בבית שען הגיע לארצות הברית, וכבר היה קרוב שם להגשים את החלום. אבל לפני 3 שנים, הוא רק בן 44, הוא נמצא מת בברלין. בסרט תיעודי חדש ומרגש חוזר בועז גולדברג, מוזיקאי ועיתונאי רוק, לסיפור חייו של צ'רלי מגירה, וליסה פרץ כאן כדי להצביע לו. ערב טוב לך. שלום לך. דברי איתי. הסרט של בועז גולדברג הוא לא סרט טיפוסי על מוזיקאי. אין בו טוקינג אדס ואין בו ביוגרפיה מובנית, אין אנשים שמדברים, מפענחים את המוזיקה ואת פעילותו. לא סרט ביוגרפי רגיל על מוזיקאי לא, יוצר. ממש לא, ממש לא. זה סרט אינדי לגמרי בלוק ובפיל שלו, שבמרכזו באמת הגיבור הזה, סחלב אינדי נדיר ש... סחלב אינדי, אינדי נדיר הנה ביטוי שאני לוקח מכאן הביתה. בבקשה. תודה. עכשיו, באמת, היה לו את כל מה שנקרא, את כל מה שהיה צריך להיות לכוכב גדול. לוק, מוזיקה מעולה, קריזמה מטורפת, בלורית מפוארת כמו שאתה רואה. כמעט נגע וזה לא הצליח. עכשיו, הסרט הזה של בועז, זה יותר בועז, סרט... אני מבין, בועז גולדברג היה חבר של צ'רלי מגירה. כן, זה סרט יותר המנוח ואני. אוקיי. אוקיי? במרכז הסרט, יותר משזה סרט על צ'רלי, זה עומדת החברות והאינטימיות שנוצרה בין שני האנשים האלה. בין מסלולי קריירה ומסלולי החיים שלהם. אם אתה שואל אותי, זה אולי מכתב האהבה הקולנועי הכי יפה שראיתי לאחרונה בין גבר סטרייט לסטרייט אחר. אוקיי. רואים איך בעצם צ'רלי מגירה בדמותו ופועלו השפיע על בועז, איך הוא עיצב אותו, איך הוא הלך איתו את כל הדרך, והוא עושה את זה באהבה רבה מאוד ובחיבה גדולה מאוד. עוד דבר שאני מזהה מאוד דומה, מאפיינים מאוד דומים בין הבמאי לגיבור, שניהם נושאים איזשהו אחרות ונידחות. ועל על מגירה זה ממש ניכר שזה מסע מאוד כבד. זה אדם שהגיע משולי ישראל, בית שען. נכון, אבל יחד עם זה אנחנו מכירים את כן. מיטב להקות הרוק הישראלי, נכון, שהגיעו מהפריפריה. נכון, אבל לאורך כל הסרט גם אתה רואה את הקושי של האחרות הזאת, לשאת את האחרות ואת הנידחות הזאת. זה להתפרנס נורא קשה ובדוחק, להופיע במקומות הכי קטנים, לנסות להגיע להצלחה הזאת. זה קשה מאוד להיות האדם שהוא היה. לא, אני זוכר שאת הגעת במקור מקריית שמונה, אבל זה אמרתי בסוגריים. בסדר, גם לי היה קשה. אוקיי, כן, כן. והנה בדיוק. אני פה. נכון, נכון. אני נוחה. עכשיו, אתה יודע מה המעמד של צ'רלי מגירה היום? המעמד של כן. צ'רלי מגירה? לא, ספרי לי. שזה הדבר הכי טרגי, אבל אולי גם קצת משמח. נכון להיום, הוא בעצם בונטון באינדי העולמי. העולמי? כן, יצא לו אוסף לפני שנה באחד הלייבלים החשובים, נומרו גרופ. והוא הפך להיות באמת בפלייליסטים, במסיבות משמיעים אותו. את אוהבת את המוזיקה שלו? מאוד. מאוד. ובעיקר את הפרסונה. וכמה, אני אשאל את זה... זכיתי לראות אותו אפילו. בהופעה? כן, באיזה... ואני אשאל... קיתון, נאופש. כמה סיפור מותו הוא חלק מהפרסונה המצליחה היום? ברור שהמוות, אתה יודע, נותן לזה את הקטגוריה של... מיתולוגי, אבל זה קודם כל המוזיקה. ליסה, תודה רבה. תודה לך. הסרט מחר כבר עבר, כך זה שם הסרט, ניתן לצפייה בערוץ הוט 8. טוב. תודה רבה גם לכם על הצפייה. שיהיה סוף שבוע בריא ושקט. שם, סתם כך, לי ולך.